נושא שיעור זה תרגול ריבית נקובה וריבית אפקטיבית, וקצת אני אדבר על נושא של ריבית נומינלית וריבית ריאלית. האם למדתם את הנושא הזה? אוקיי, אז זה ריבית נקובה, זה ריבית חוזית או ריבית תעריפית. אלה השמות התעריפית. אלה שמות נרדפים לריבית הנקובה, ריבית חוזית, ריבית תעריפית. כל זה משקף חישוב של ריבית פשוטה. מה זה אומר ריבית פשוטה? ריבית פשוטה אינה מביאה בחשבון את הריבית דריבית. למשל, אם נתונה ריבית חודשית של 1% במונחים של ריבית נקובה שנתית, הריבית תהיה 1% כפול 12 שווה 12%. כלומר, מה עשינו? הכפלנו את הריבית בתקופה כדי לקבל את הריבית הנקובה. אז זה לא מביא בחשבון ריבית דריבית, נכון? כי אם קיבלנו חודש ראשון 1%, בחודש השני היינו צריכים לקבל 1% ועוד 1% על 1%. אוקיי? אז מה זה ריבית? זה ריבית פשוטה. אז מה זה ריבית דריבית? בחישוב של ריבית דריבית, בחישוב של 1% לחודש, וריבית דריבית, אנחנו נגיד שזה 1 ועוד 0.01, שזה 1%, בחזקת 12, פחות 1 כפול 100, ואז זה ייתן לנו 12.68%. שזה כבר לא 12%, למה? כי היה לנו כאן צבירה של ריבית דריבית. אז זה נקרא ריבית פשוטה, ריבית נקובה. זה נקרא ריבית אפקטיבית לשנה. כלומר, מה עשינו? לקחנו את הריבית וחישבנו אותה במונחים של ריבית דריבית. אוקיי? אז תשימו לב איזה נתון יש לנו. האם יש לנו נתון של ריבית נקובה, או האם יש לנו נתון של ריבית אפקטיבית. כשאומרים לנו ריבית אפקטיבית, מה זה אומר? מה חישבנו? ריבית דריבית. כשאומרים לנו ריבית נקובה, מה זה אומר? שחישבנו ריבית פשוטה, אוקיי? עכשיו, בחוזים, כשאנחנו עושים חוזה להלוואה, אז הריבית שאנחנו מקבלים היא למעשה ריבית פשוטה, אבל אנחנו צריכים להפוך אותה לריבית דריבית. למשל, לדוגמה, משה קיבל הלוואה של 100,000 ש"ח לשנה בריבית נקובה שנתית של 12%, מחושבת כל רבעון. הקרן והריבית יוחזרו בתשלום אחד בסוף השנה. עכשיו, א', מהי הריבית האפקטיבית? ב', מהו סכום הקרן
והריבית שיוחזרו. אז מה שחשוב להבין זה את המינוחים שאנחנו משתמשים כשאנחנו מדברים על ריבית נקובה, כשאנחנו מדברים על ריבית חוזית, שזה אותו דבר כמו ריבית נקובה. אתם רואים את הסגנון, משה קיבל הלוואה בריבית נקובה שנתית של 12%. זאת אומרת שהריבית שהוא קיבל היא 12% שנתית, אבל היא מחושבת כל רבעון. כלומר, אנחנו צריכים להפוך את זה לריבית פשוטה לרבעון, ומריבית פשוטה לרבעון לריבית דריבית 4 רבעונים. זאת המשמעות, אוקיי? אז אם יש לנו תקופה של 4 רבעונים, אז מה המשמעות שאנחנו צריכים לעשות? לקחת את הריבית הנקובה, להפוך אותה בחישוב פשוט לריבית רבעונית, ומריבית רבעונית להפוך אותה בחישוב מורכב בריבית דריבית. זה הרעיון של מעבר מריבית נקובה לריבית אפקטיבית. אז אתם בטח ראיתם את הנוסחה הזו, שריבית אפקטיבית שווה ל1 ועוד ריבית נקובה, לחלק ל-n, בחזקת n, פחות 1 כפול 100, זה נותן לי את זה באחוזים. אז מה עשינו פה? לקחנו את הריבית הנקובה השנתית, חילקנו ב4, מצאנו את הריבית הרבעונית הפשוטה. הוספנו 1, כמו שעשיתי שם, בחזקת 4, הפכנו את זה לריבית דריבית. אז זה מעבר מריבית פשוטה לריבית אפקטיבית. עכשיו, מה הרעיון כאן? שפה אנחנו צריכים לקבל את הנתון, האם זה מחושב כל רבעון, האם זה מחושב כל חודש, האם זה מחושב ברמה כזו או אחרת, וזה הגורם שממנו אנחנו הופכים לריבית דריבית. אז אני אתן כמה תרגולים לעשות את העניין. אז בדוגמה שלנו, 12% מחושבת כל רבעון. אז מה הריבית האפקטיבית? ריבית אפקטיבית שווה 1 ועוד 0.12, שימו לב תמיד בנוסחאות להפוך את האחוזים לשבר עשרוני, לחלק ל4, הפכתי את זה לריבית פשוטה רבעונית, זה 12% מחולק ב4, זה נותן לי את הריבית הפשוטה לרבעון. עכשיו, מריבית רבעונית, איך אני הופך לריבית שנתית? אני צריך לעלות בחזקת 4, כמו שעשיתי פה, 1 ועוד הריבית בחזקת 4. אז כל זה בחזקת 4 רבעונים, אז זה כאילו אומר לי, הפכתי את זה לריבית פשוטה רבעונית, ומריבית פשוטה רבעונית, התחלתי לחשב את זה בריבית דריבית, פחות 1 כפול 100, ייתן לי את הריבית האפקטיבית. אז מה יוצאת הריבית האפקטיבית בדוגמה הזו? יוצאת כמו שעשיתי פה, נכון? זה 2.12 לחלק ל4. אז ה-n התחתון הוא בתקופות שמחושבת הריבית, וה-n זה לכמה תקופות, וה-n בקצה הזה לכמה זמן? פה ופה זה לא אותו n. זה אותו n בדוגמה הזו. למה? כי ה-n הזה הוא 4, זה ריבית שנתית שהפכת אותה לריבונית, ומריבונית הפכת לשנתית. אבל אם זה היה ריבוני ל10 שנים? היית הופך את זה, כמה ריבונים יש ב10 שנים? יש 10 כפול 4, 40, אז היית עושה בחזקת 40. אז זה 2 שלבים. עדיין מחלקים ב4? עדיין מחלקים. תכף אני אעשה דוגמאות יותר מורכבות, בואו נבין רק את העניין הזה. אז מה יש לנו פה? שימו לב, ריבית של 12% שנתית, הפכה להיות 12.55. למה? כי חישבנו את האלמנט של הריבית דריבית. עכשיו, פה גם זה היה 12%, אבל קיבלנו 12.68. למה? כי החלוקה לתקופות הייתה גדולה יותר, ל12 חודשים לעומת 4 רבעונים, אוקיי? אז ככל שנחלק את זה לתקופה יותר קצרה, מה יקרה לריבית האפקטיבית? היא תגדל עד לאיזה נקודה?
נכון מאוד. עד למה? תשאף עד לנקודה, עד ל-E, ממש שזה 2.78, היא לא תעבור את זה, היא שואפת את זה לשם, יפה מאוד. אוקיי, אז זה הרעיון של אלמנט הצבירה, אז תמיד מקבלים נקובה שנתית, הופכת לפשוטה, ואז או אתה יכול גם לקבל ריבית נקובה לחודש, במונחים שבועיים, אבל זה אותו רעיון. אותו רעיון, אותו רעיון. נכון, כן. זה נקובה לתקופה, אוקיי? לתקופה. נגיד הייתה לך ריבית 12% לשנה, 12% לשנה, אבל אם זה ריבית 12% מחושבת כל שבוע, אז את צריכה להפוך את זה לכל שבוע ומשם לגלגל את זה בריבית דריבית. אוקיי? אז זה הרעיון של מעבר מריבית נקובה לריבית אפקטיבית. אז הנה מצאנו את זה, מפה זה כבר מתחיל להיות פשוט. מהי הריבית האפקטיבית? 12.55%. מהו הסכום קרן וריבית? עכשיו אני לוקח את קרן ההשקעה 100, קרן ההלוואה, מכפיל את זה ב-1.1255, ואז אני מקבל שאני צריך להחזיר 112,550. אוקיי? זה המעבר, שימו לב, מריבית פשוטה לריבית מורכבת, שזה ריבית דריבית. עכשיו זה אלמנט אחד של חישוב של ריבית אפקטיבית. יש עוד אלמנטים נוספים, תכף אני אראה אותם. זה היה תרגיל פשוט. בואו תראו תרגיל קצת יותר מורכב. בואו נסבך את זה בצורה המקסימלית. תראו. כאן סכום קרן זה בעצם מה שנקרא? מה שהקרן והריבית, 100. אוקיי. ועוד אז. עכשיו כך. דני קיבל הלוואה של 80,000 ש"ח ל5.5 שנים בריבית נקובה של 8% ל8 חודשים, מחושבת כל רבעון. אז א', מהי הריבית האפקטיבית השנתית, ומהי הריבית האפקטיבית ל5.5 שנים, וג' מהו סכום הקרן והריבית שיוחזרו. בסדר? כאילו, הלוואה שקרן וריבית בסוף התקופה, הלוואת מלון. עכשיו, שימו לב שהריבית נקובה, 8%, היא ל8 חודשים מחושבת כל רבעון. אז השאלה שאנחנו שואלים, זה מה היחידה שאנחנו צריכים לחשב ממנה את הריבית דריבית. אז זה 8 חודשים מחושבת כל רבעון. כמה חודשים יש לנו ברבעון? 3. אז כמה 3 חודשים נכנס ב8? 2.5. אז זה 2.5, זה היחידה שלנו, אוקיי? זאת אומרת שלמעשה הבסיס שלנו לחישוב הוא 2.5. למה? כי ב8 חודשים נכנס 2.5 רבעונים. 2.5, אבל זה החזקה למעלה. לא, זה למטה, זה החלוקה, זה ככה. 0.08 מחלק, אני לא מחלק את זה ב8, אני מחלק את זה ב8 לחלק ל3. אוקיי, למה ב8 לחלק ל3? כי זה היחידה שלי, כל בתקופה של 8 חודשים יש לי 2 רבעונים. אז כמה זה יוצא? 8 לחלק ל3, כן, 2.67, אוקיי? אז מה יצא לנו?
אז יצא לנו, אם אני אעשה 8% באחוזים, אז יהיה לנו 8% לחלק ל-2.667, יוצא לנו 2.99%. עכשיו זה היחידה הבסיסית שלנו לרבעון, נכון? כי זה במונחים רבעוניים. מפה זה כבר מתחיל להיות פשוט, כי מרבעון לשנה זה 4, מרבעון ל5 שנים זה 20. לקחת את 8 חודשים, לא, זה 8% ו8 חודשים. לקחת, זה 8%, אבל פה, ל8 חודשים, דיברתי על המכנה, 8 לחלק ל3. כמה פעמים יש לך רבעונים בתוך 8 חודשים, נכון? כי היחידה היא רבעון. אז זה 8 לחלק ל3, זה 2 ו2/3. עכשיו, יש לך 8% שזה ל8 חודשים, אבל היחידה המינימלית זה 2/3. 2 ו2/3, אז אתה מוצא את זה, יוצא 2.99. אז עכשיו, מהי הריבית האפקטיבית השנתית? הריבית האפקטיבית השנתית, זה יוצא 1 ועוד 0.0299, בחזקת כמה? 4, פחות 1, כפול 100. או, איך זה ייראה במשיכה אחת? זה ייראה ריבית אפקטיבית שווה 1 ועוד 0.08 לחלק ל-2.67 בחזקת 4. אותו דבר, כן? אז זה ייתן לנו זה פה השתנות ב-2.99. 2.99. לא, 2 נקודה בסדר, כי זה התוצאה. זה חלקי זה ייתן לך את זה. נכון, אז כאילו במכה אחת כך. אז זה יוצא 0.08 לחלק ל-2.67 ועוד 1 בחזקת 4, יוצא 12.53. זה... אבל לא צריך ל5.5 שנים. לא, זה לשנה שאלתי, מהי הריבית האפקטיבית השנתית? עכשיו, ל5 שנים, אז זה 12.53. איך אני אמצא ל5.5 שנים? בחזקה. 22 4 כפול 5.5. יש לי ככה, 5.5, תראו, כאילו אם אני אעשה את זה באחת, אז זה יהיה ככה. יהיה ריבית אפקטיבית ל5.5 שנים, שווה 1 ועוד 0.08 מחולק ב8 חלקי 3, בסדר? זה כאילו שנבין, כל זה בחזקת 5.5 כפול 12 חודשים לחלק ל4. נכון? למה? הפכתי את זה לחודשים, ובחודשים הפכתי את זה לרבעונים. אז זה ייתן לי פחות 1 כפול 100, ייתן לי את זה באחוזים. אבל מה שבמחנה ומה שבחזקה לא צריך להיות, זה לא צריך להיות אותו דבר? לא. מתי זה יהיה אותו דבר? שזה אותם מונחים. אם היית רוצה להפוך את זה מ8 חודשים, ריבית נקובה ל8 חודשים לריבית אפקטיבית במונחים של רבעון. אז מה? זה נותן לך ל5.5 שנים. כאילו, מה עשיתי פה? 5.5 שנים, הפכתי לחודשים, ונהיה חודשים, חילקתי ב4 כדי לקבל בדיוק את היחידה. אז זה כמות רבעונית נכון, אז זה יוצא כמה? יוצא נקודה 0.8 לחלק ל-2.67 ועוד 1, כל זה בחזקת 5.5 כפול 12 לחלק ל4, אבל צריך לחלק ב3. פחות 1, 62.7%. עכשיו, קח את מה שמצאנו פה, זה לשנה. בואו נהפוך את זה ל5.5 שנים. איך זה הולך ל5.5 שנים? 1.1253. מה אתה אומר? סליחה, שמה? לא, שאתה צריך לחלק ב3 הוא אומר, לא ב4. 5.5 כפול 12 לחלק ל3. כי הפכת לחודשים, ואז את חודשים. כי יש 3... פה, 5.5 כפול 12 לא, אבל יש 4 מיליון בשנה.
כן, אבל חילקתי אבל את זה, הוא אבל גרף זה משנים 12 לחודשים. חודשים. יש לי כמה פה, חודשים יש ברבעון? 3? אבל בחיים לא אבל מזרקים יש- חודשים לשנה, תמיד זה היה לפי רבעונים ולפי שנה. כמו שעשית פה, עשית בחלקת 4. תקשיב, אבל אם אתה לוקח 12 לחלק, נכון, 3, צודק, אתה יכול להסביר למה? צודק. בחודשים, כל 3 חודשים זה רבעון, אז אני צריך לחלק ב3, נכון. אז 5.5 כפול 12 זה נותן לי חודשים, לחלק ל3, נכון מאוד, צודק. אז 5.5 כפול 12, לחלק ל3, 22. אז תוצאה... היית עובד לפי חודשים ומתי לפי רבעונים פר שנה. זה אתה יכול, תראה, זה אותו דבר. בוא נראה לך שזה אותו אתה יכול דבר. לעשות את זה עם- כן. בוא נראה שאנחנו מגיעים לאותה תוצאה, רק פשוט... בוא נראה. אז יש לנו ככה, 5.5.08 לחלק ל-8 חלקי 3 ועוד 1, כל זה בחזקת 5.5 כפול 12 לחלק ל-3, 91.61. יפה. עכשיו, אם אני לוקח את זה, זה ל5.5 שנים. בואו נהפוך אותו ל5.5 שנים, 12.53, אז זה 1.1253, פשוט, בחזקת 5.5, פחות 1 כפול 100, צריך לתת לי אותה תוצאה. זה כאילו 2 חישובים שאפשר לעשות. כן. כן, יצא בדיוק אותו דבר. כן. זה, קיבלנו אותו במונחים של שנה. אז איך הופכים שנה ל5.5 שנים? 1 ועוד הריבית כפול בחזקת 5.5. אז זה נתן לי את זה. עכשיו, איך עשיתי את הכל? כי זה, יש את העיגולים של ה-67.67. יש את העיגול, אז יש סטייה קלה. בגלל זה. מה? 1 ועוד הריבית בחזקת 5.5, אז זה הנוסחה הזו, 1 פלוס r קטן בחזקת n פחות 1 כפול 100, שווה ל-r קטן. זה כאילו הנוסחה שמעבירה אותי מריבית קצרה לריבית ארוכה. אוקיי? אז זה כאילו, מה שאני עשיתי כאן, אני רציתי להראות בנוסחה אחת, איך אני מגיע לתוצאה שעשינו כאן במורכבות הזאת. אוקיי. 91, העיגולים 91.4 או נקודה 6, זה נובע בגלל שחילקנו ב-2.67, שזה מספר לא רציונלי, אז צריך לעגל אותו. זה מריבית קצרה לריבית ארוכה אמרת? כן. אתם למדתם את זה. אתמול מתי? לא, שבוע שעבר. שבוע שעבר. או ביום ראשון בעצם. בסדר, אין בעיה. בואו נעשה עוד תרגיל. יש את ג' יש את ג' זה פשוט. ג', מהו סכום הקרן והריבית שהוחזרו? הסכום הקרן והריבית 80,000 כפול 1 ועוד הריבית שזה 0.914. אז זה יוצא כפול 80,000 כפול 1.914, 153, 120. אוקיי? טוב, בואו נעשה עוד תרגיל. ואחר כך נראה עוד אלמנט של... אז ככה. תרגיל 3. דוד קיבל הלוואה ל125,000 ש"ח לתקופה
של 18.5 חודשים. בריבית נקובה שנתית של 14% מחושבת כל 7 ימים. א', מהי הריבית האפקטיבית השנתית? מהי הריבית האפקטיבית לכל תקופת ההלוואה? אני לא עושה את ג' כי זה חוזר על עצמו, לא צריך לעשות את זה. כמה ימים יש בחודש, אז לפי יפה, אז אנחנו נעשה ככה. 365 ימים מחלק ל7, נכון? זה מספר הימים שיש לנו, 365 לחלק ל7. מספר הימים, מספר השבועות שיש לנו. אז ככה. בשנה 365 ימים, 365 לחלק ל7, אז כמה יש לנו? 52.14. כמה פעמים הריבית מחושבת? כמה פעמים היא מחושבת, נכון? 52 שבועות. אבל אתה לא צריך לעשות את זה לחודשים? מה? לא חייב בחודשים, אני לא חייב, יכול את זה להפוך לימים, נכון? את זה אני יכול להפוך לחודשים גם, הכל אני יכול לעשות, לאותו בסיס. אז אם יש לי ריבית נקובה של 14% מחושבת כל 7 ימים, אז כמה פעמים היא מחושבת? היא מחושבת 52 פעמים, נכון? במהלך השנה. בשנה, אבל זה יותר משנה. לא, אז קודם כל אני עושה פה, מהי הריבית האפקטיבית השנתית, נכון? אני קודם כל עושה... מה זה 52.14? זה כאילו כמה ימים, כן, כמה כמה... שבועות? כמה? שבועות? לא, כמה פעמים, 7 ימים, אם הייתי כותב 8 ימים, כל 8 ימים, אז הייתי צריכה לחלק את זה ב8. כמה פעמים יש לך מחזור של חישובי ריבית. אז בדוגמה הזו יצא שבוע, אוקיי? אז יש לנו ככה. אז הריבית האפקטיבית שווה 1 ועוד 0.14, אוקיי? אם אני מחלק את זה, בכמה אני צריך לחלק את זה? 50. אני צריך לחלק את זה לא ב-50. 18.5 כפול 30, נגיד 30 יום, חלק 7. אבל לפי מה אתה רוצה לעבוד? לפי ימים, זה לפי חודשים. לא, פה אמרת שנתית, אז... תראה, זה ריבית שנתית. נכון? אז בריבית שנתית, כמה פעמים יש לי את החישוב הזה? 52. יש לי 52 פעם. אז 0.14, זאת אומרת, מה הריבית הבסיס שלי? זה 7 מתוך 365. נכון? שזה? זה 1 חלקי. אבל זה הפוך, הוא כאילו אומר 7 חלקי 30. כן. למה? כי כמה פעמים זה חוזר על עצמו? 52. 52 פעמים. נגיד שהיה לי 12 חודשים, כמה חילקתי את זה? ב-12. אני צריך לחלק את זה יותר מ-12, נכון? אם זה חודש, חילקתי ב-12. אז אם זה חצי חודש, אני מחלק ב-24. ואם זה
כל שבוע אני מחלק ב-52, נכון? אז 0.14 לחלק ב-52.14, כל זה בחזקת 52.14, פחות 1 כפול 100, ייתן לי... אבל אמרנו שרוצים לחלק הפוך מ-52. זה ייתן לי את השנתי. כאן וכאן זה אותו דבר, למה? כי יש לי את זה ריבית שנתית, ואני רוצה לחשב ריבית אפקטיבית שנתית. טוב, בואו נראה, נעשה את התרגיל הזה, נראה מה יוצא לנו. אבל לא אמרת 1 חלקי זה? 1, לא אמרת 1 חלקי 52? 1 חלקי 52.14 כפול 0.14. יש לך 1 חלקי 52. אז כן, סבבה. רגע, אבל לא הופכים את זה לאפס. לא, זה לא 1 חלקי 52, זה 0.14 כפול 1 חלקי 52. הבנת? כן. זה הכוונה. כן. זה לא צריך להיות 0.52. כי הפכת את זה ל-0.14. לא, זה החלק הזה לא. אז יש לי נקודה 14 לחלק 52.14, זה בחזקת 1 ועוד נקודה 14 לחלק ל-52.14, כל זה בחזקת 52.14, ייתן לי 15%, זה בסדר גמור. אז זה יוצא ריבית אפקטיבית, יוצא 15%. זאת אומרת שאם אני לוקח ריבית של 14% ומחשב את זה כל שבוע, אז בסך הכל בהצטברות של ריבית דריבית זה מגיע ל15%. לשנה, בוודאי לשנה. אוקיי? לשנה. כי אמרנו, יש לזה גבול עליון. הגבול העליון, שזה מתכנס אליו, הוא הולך וקטן ככל שמחלקים את זה למספר גדול. אם אני אחלק את זה כל 60 שניות, אני לא אקבל יותר מ-15.5%. אם אנחנו נחלק את המספר הזה, בואו נעשה דוגמה. מהי הריבית האפקטיבית אם הריבית מחושבת כל 60 דקות. אוקיי? והריבית הנקובה 14% לשנה. אז תראו שזה לא יהיה הרבה רחוק מהמספר הזה. אוקיי? כמה יהיה רחוק? אז אם יש לי ריבית של 60 דקות, כל 60 דקות, אז כמה 60 דקות יש לנו ב-365 ימים? אז יש לנו 365 כפול 24 כפול 60, נכון? אז יש לנו 0.14 ועוד 1, לחלק ל-365 כפול 24 כפול 60. כל זה נעלה בחזקת 365 כפול 24 כפול 60, נקבל פחות 1 כפול 100, נקבל את הריבית האפקטיבית במונחים של כל 60 דקות. אז זה יוצא 15.027. תראו, רואים? ממש אותו דבר. כאילו אין הבדל כבר משמעותי אם אתה מחלק את זה, כי למה? שימו לב, זה נמצא במכנה, אז זה מקבל ערך קטן מאוד. הערך הקטן הזה, כשאתה מעלה אותו בחזקה, אז זה מספר מאוד קטן שעד שהוא צובר את הערך שלו, הוא צריך להיות, כלומר, הוא לא יכול להיות יותר גדול, כי המרכיב שלו קטן מאוד. זה ההתכנסות. אז אותו... זה מבחינה מתמטית, אבל מה ההיגיון מבחינה?
ההיגיון, בגלל שאת מחלקת את זה למספר קטן, כן, ומעלה את זה בחזקה, אז יש לך כאילו ריבית שאת משלמת, הריבית שאת משלמת כל 60 היא קטנה מאוד, כל 60 דקות, נכון? במונחים של... ואז אם היא ריבית קטנה היא צוברת קצת, הבנת? אז הריבית דריבית היא ממש מעט באופן יחסי, זה הרעיון. הבנו את הרעיון? אז זה החישוב, אז לכן כאילו, מה כן תמיד תזכרו? שהריבית הנקובה, אם היא משולמת יותר מפעם אחת בשנה, היא לא יכולה להיות גבוהה מהריבית האפקטיבית. תמיד הריבית האפקטיבית תהיה גבוהה מהריבית הנקובה, או שווה לה. מתי תהיה שווה לה? מתי? נכון מאוד, שהתקופה תהיה אחת, שהריבית הנקובה, אז היא תהיה שווה לריבית האפקטיבית. מה הסברת קודם? מה לעשות? להזיז? מה הסברת לה קודם על ככל שהמספר יותר קטן? אז ככל שאתה מחלק את זה למספר קטן יותר, אתה מקבל ריבית קטנה. אבל זה 14% כל 7 ימים, זה לא משהו 14% כל 7 ימים? לא, 14 חלקי 7. למה זה? כי זה שנתי, כי לא אומרים לך 14% לשבעה ימים, 14% לשנה מחושבת כל 7 ימים. זה אומר שכל... כל 7 ימים החלק חצי של 14%. הבנת? ככה כתוב, תסתכל. ריבית נקובה שנתית מחושבת כל 7 ימים. בדוגמה הראשונה עשית 1%. כן, אבל עשיתי הפוך. שים לב, בדוגמה הראשונה עשיתי ריבית של 1% לחודש, כבר נתתי לך את זה, במונחים שנתיים. הבנת? 1% לחודש כבר אמרתי, אוקיי. אז הבנו? עכשיו, איך עושים ריבית אפקטיבית לכל תקופת ההלוואה? 18.5 חודשים. אז מה אנחנו עושים? קודם כל זה שנתי. אז איך אני הופך שנתי ל-18 חודשים? כפול 30 לחלק ל7. למה 30? 18 חודשים. כן. כפול 30. למה? זה שנתי. זה ריבית, שנייה. זה ריבית שנתית. תהפכי לי ריבית שנתית לשנה וחצי. תנו לה רגע. תהפכי. כן. אז איך תהפכי? מעלה את זה, מעלה בחזקה של 18 לחלק ל-12 שזה 1.5. אז זה יוצא פה 1.15 בחזקת 18 לחלק ל-12 18.5 חודשים כפול בסדר גמור, אז זה יוצא כמה? 1.15 בחזקת 18.5 לחלק ל-12 יוצא 24%. זה הנוסחה של הריבית. עכשיו, זה מריבית קצרה לריבית ארוכה, כן? זה 1 פלוס R קטן, בחזקת N מינוס 1 כפול 100, נותן לך את R גדול, אוקיי? זה מעבר מריבית קצרה לריבית ארוכה. עכשיו אני אעשה, כן, עכשיו אני אעשה בנוסחה אחת את ב' שזה גם א', יש לנו ריבית אפקטיבית ל-18.5 חודשים שווה 1 ועוד 0.14 מחולק ב-52.14 בחזקת 18.5 כפול 50 18.5 לחלק ל-12 ייתן לי את זה במונחים שנתיים כפול 52.14 פחות 1 כפול 100. כי זה החודשים הפכתי לשנים כי זה שנים ואז כפול 52 נקודה אז יש לי כאילו 1.5 כפול 52.4 וזה כמה זה יוצא? בואו נראה שנקבל 24
רגע, באותה מידה אפשר לעשות 18.5 כפול 30. הכל יש המון, זה רגע, לעשות כפול 100. ריבית אפקטיבית, חישוב עלויות כולל, עלויות כוללות, חישוב עלויות כולל של ההלוואה. עלות ריבית, עמלות וחישובי ריבית וריבית. אז ככה, פרט קיבל הלוואה של 50,000 ש"ח ל-15 חודשים בריבית נקובה שנתית של 18% מחושבת כל רבעון. הקרן והריבית יוחזרו בתשלום אחד בסוף התקופה. בנוסף, שילם הפרט עמלת מסמכים של 645 ש"ח בעת לקיחת ההלוואה. א', מהי הריבית האפקטיבית ששילם הפרט בגין ההלוואה לכל התקופה. ב', מהי הריבית האפקטיבית השנתית. כתוב שם עמלת מזומנים? עמלת מסמכים. אוקיי, אז ככה, פרט קיבל הלוואה של 50,000 שקלים ל-15 חודשים בריבית נקובה שנתית של 18% מחושבת כל רבעון. הקרן והריבית יוחזרו בתשלום אחד בסוף התקופה. בנוסף, שילם הפרט עמלת מסמכים של 645 שקלים בעת לקיחת ההלוואה. מהי הריבית האפקטיבית ששילם הפרט בגין ההלוואה לכל התקופה, ומהי הריבית האפקטיבית השנתית שנגזרת מהתוצאה שמקבלים באלף. אז דיברתם על עלויות נוספות שיש בגין הלוואה, נכון? כאילו דיברתם גם על זה. ובואו נראה איך אנחנו ניגשים לשאלה מהסוג הזה. יש לנו פה שני מרכיבים. מרכיב אחד זה להפוך את הריבית הנקובה לריבית אפקטיבית כמו שלמדנו. אז זה נעשה שלב ראשון. שלב שני, נחשב גם את העלויות הנוספות שיש לנו, ואז נראה דרך איך אנחנו עושים את זה כדי למצוא את הריבית האפקטיבית. אז כך. לא עדיף להתחיל עם סעיף ב'? לא, אי אפשר. אתה חייב לעשות את החישוב של הריבית כדי לפתור את סעיף. אז יש לנו ככה. יש לנו, אי אפשר לעשות גם את סעיף ב' בלי לעשות את סעיף א'. רגע, הקרן זה הסכום פשוט? כן, הקרן זה סכום ההלוואה. יש לנו ככה. שלב אחד, מחשב ריבית מריבית נקובה לאפקטיבית לכל תקופת ההלוואה. אז אני אעשה את זה בנוסחה אחת, בסדר? כמו שאנחנו יודעים, אז ריבית אפקטיבית שווה 1 ועוד, מה הריבית השנתית שלנו? הריבית השנתית 18%, מחושבת כל רבעון, אז זה כמה רבעונים יש לנו? 4, אוקיי?
אז זה נותן לנו את הריבית הרבעונית. עכשיו, כל זה בחזקת 15 חודשים. אמרנו, כל רבעון זה 3 חודשים, נכון? אז זה בחזקת 15 חלקי 3. פחות 1 כפול 100, הפכתי את הריבית הנקובה השנתית שמחושבת במובנים רבעוניים לריבית לכל התקופה, לריבית אפקטיבית. רגע, למה לא חילקת גם 15? כי בשנה יש לנו 4 רבעונים, וכל רבעון זה 3 חודשים, כי זה 15 חודשים. הבנת שני ממדים שונים. כאילו זה לא אמור להיות אבל טוען פה... לא, למה? כי הריבית היא שנתית, וההלוואה היא לשנה וחצי, לשנה ו3 חודשים. כאילו במכנה אני מצא את היחידה הבסיסית, וממנה לכל תקופה שאת רוצה. אז עכשיו כמה זה יוצא הדבר הזה? זה יוצא 0.18 לחלק ל4 ועוד 1 בחזקת 5, נכון? פחות 1 כפול 124.62%. זאת הריבית לכל תקופת ההלוואה. עכשיו שימו לב, אני עושה ככה, יש לנו 15 חודשים. קיבלתי פה הלוואה של 50,000 שקלים. תמיד שאני מקבל, זה קיבלתי, אבל לא קיבלתי רק, קיבלתי 50, קיבלתי 50 פחות עמלה. מה העמלה ששילמתי? 600, אז אני מוריד 645, זה מה שקיבלתי בפועל. זה קרן, זה העמלה. אז אני מוריד את העמלה מהקרן, זה מה שקיבלתי בפועל, אמיתי. אמיתי קיבלתי 50,000 פחות 645, קיבלתי 49,355. מה אני מחזיר בעוד 15 חודשים? אני מחזיר את הקרן, 50,000, קרן, ואני מחזיר ריבית. איזה ריבית? הריבית שחישבתי, 0.2462 כפול 50,000. זה מה אני מחזיר, שיוצא 62,310. אז שימו לב, זה החזר, זה תקבול, וזה תקופה. אז עכשיו, הנוסחה היא, מה הנוסחה? סוף תקופה, חלקי תחילת תקופה, פחות 1 כפול 100, ייתן לי את שיעור הריבית לכל התקופה, שזה 15 חודשים. אז זה יוצא 62,310 לחלק ל-4,9,355 פחות 1 כפול 100, ,24%, זה הריבית ל-15 חודשים. אז זה היה סעיף א'. מה הריבית האפקטיבית שישלם הפרט בגין ההלוואה לכל התקופה? 26.24%. עכשיו שימו לב. למה זה לא התשובה? למה 24.62 למעלה? זה הריבית הנקובה, לא? זה 24.62, זה הריבית הנקובה, היא הופכת לאפקטיבית ללא העלויות הנוספות. שים לב, אני עכשיו מוסיף לך את העלויות הנוספות, שזה זה. שאתה יכול לעשות סוף תקופה חלקי... אז זה, בגלל העלות הזו, זה משנה לך את הכל. הבנת? עכשיו, למה זה חשוב? כי לפעמים אתה בא לבנק, אומר לך, תשמע, אצלי תשלם 5% וזהו. בנק שני אומר לך, אתה תשלם אצלי 4%, אבל עמלת יומן, עמלת זה, אתה צריך לדעת איך להשוות, אז ככה משווים באופן הזה שאני מראה. אוקיי? אז זה
הצורה שבה אנחנו מחשבים, אז זו הריבית לכל התקופה. אז מהי הריבית לשנה? הריבית לשנה זה כבר פשוט, למה? זה ל-15 חודשים, איך הופכים 15 חודשים לשנה? מה? לא. רגע, אנחנו עוד באלף עכשיו? לא, לא חלקי 12. לא, 15 חלקי 12. ככה, 26.24, שתגידי לי את הכל, כל התשובה איך עושים? לא, כל התשובה תגידי לי. -1. למה אתה רוצה להפוך את זה לשנתי? כתוב לי בבית, לחשב לשנתי. זהו, אז אתה בבית. אז בבית זה 1 ועוד 1.2624, זה ל-15 חודשים. כל זה בחזקת 15 חלקי 12. עוד 1 כפול 100. סליחה, 12 חלקי 15. למה? 15 חלקי 12. זה 12 חלקי 15, כן. אני רוצה את החלק של השנה מתוך זה. זה 15 כל השנה. זה כל זה. אני רוצה לפה, אז זה חייב להיות יותר קטן. נכון? זה 12 מתוך. שאלת שנתית ולא תקופתית. אם מה? זה היה תקופתית זה... תקופתי זה א', ב', מה היא השנתית? אוקיי? חייבת להיות יותר נמוכה. אז זה יוצא, אם אני אעשה 15 חלקי 12, אני אקבל ריבית יותר גבוהה, זה לא יכול להיות. כאילו שאני אקבל עבור שנה, ריבית יותר גבוהה מאשר תקופה של שנה ו3 חודשים. אז זה יוצא 1.2624 בחזקת 12 חלקי 15, יוצא 20.49, זה כבר יותר הגיוני. אז זאת אומרת, שימו לב, הנה אני רוצה עכשיו להראות, כמה הייתה הריבית הנקובה? 18%. אם נהפוך אותה לריבית אפקטיבית לא נקבל 20.49, נקבל פחות, 18% אם הופכים לריבית אפקטיבית, במונחים ריבוניים, אולי נקבל 18.7, ופה קיבלנו 20.49, למה? כי יש לנו את העמלות הנוספות שמצטרפות לכך. אז תזכרו, מה שעושים, זה ככה עושים, שמים בציר אחד את כל העלויות שיש לנו, ואם היו לנו עלויות בסוף תקופה, מה היינו עושים? שמים אותם כאן ומוסיפים אותם להחזר, לא גורעים אלא מוסיפים. ראיתי בתרגיל שהוא עשה בשקפים, שיגאל עשה את זה, שכאן מוסיפים את העמלה הזו, פה מפחיתים. למה אתה מחזיר? כשאתה מחזיר, אז אתה מצרף את זה לריבית. כשאתה מקבל, אתה מוריד את זה ממה שקיבלת מסכום ההלוואה. אז זו צורה אחת של חישוב של ריבית אפקטיבית. יש עוד שאלה ששואלים, זה כאשר משולמת ריבית מראש. בואו ניקח למשל דוגמה. מה זה ריבית מראש? נגיד ניכיון צ'קים. יש לי צ'קים, נגיד צ'ק עתידי 200,000 שקלים לעוד שנה. אני בא לבנק, אני אומר לבנק אני רוצה עכשיו מזומן. אז מה הוא עושה? הוא נותן לי מזומן, הוא מנקה לי את הצ'ק, זה כאילו לשלם ריבית מראש, אוקיי? כי אני מקבל בזה את הסכום פחות הריבית. אז למעשה יש לי אפשרות גם לחישוב של ריבית אפקטיבית כאשר הריבית משולמת מראש. אז בואו נעשה דוגמה כזו. ריבית משולמת מראש. משה קיבל הלוואה של 200,000 ש"ח לשנתיים בריבית שנתית נקובה של 14%.
הריבית תשולם מראש לכל תקופת ההלוואה. בתום תקופת ההלוואה ישלם משה סכום של 1,250 ש"ח בגין עריכת מסמכים. מהי הריבית האפקטיבית לכל תקופת ההלוואה ומהי הריבית האפקטיבית לשנה? למה זה לא אמור להיות בדיוק אותו חישוב, פשוט לקחת את הסכום הזה ולהוריד אותו כאילו בהסכמה? כאילו מה שונה סתם רגע, אני מנסה להבין. הרי בסוף זה אותו סכום, נגיד היה לנו בדיוק אותו סכום, לא משנה, מתרגיל שעבר. ואני רוצה גם ב-18 חודשים או... שים לב, יש ערך, לכסף יש ערך. למדנו את זה, שאם אתה משלם אותו בהתחלה או בסוף, הוא שונה. הערך הנוכחי לעומת ערך הטבעי. אז אם קיבלת הלוואה ואתה משלם את הריבית היום ולא בעוד שנה, זה אומר שאתה מפסיד את הכסף, למעשה אתה משלם על הכסף יותר ממה שיכולת לצבור עליו. בגלל הריבית הריבית? לא בגלל הריבית, בגלל הזמן, רצף הזמן. הרי לקבל כסף היום או לקבל עוד שנה זה לא אותו דבר. להחזיר היום ולהחזיר עוד שנה זה לא אותו דבר. יש לזה ערך, אז ככה אנחנו מחשבים את הערך. זה משהו בהכרח, אתה לא יודע, כאילו איך אתה יודע? כי זאת הריבית. כי יש לך את הריבית. מה זה הריבית? הריבית זה המבחן שאתה עושה את החישוב הזה. אם היה ריבית אפס לא היה חשוב. כל ריבית חיובית יש לזה מחיר. לא בסדר, אבל אם אני אומר לך עכשיו קח ל-20 שנה, תחזיר לי עוד 20 שנה בריבית של 15%, או גם יש לך ריבית של 15% ל-20 שנה, אבל תשלם לי עכשיו. זה שונה לגמרי. שונה. אבל אתה לא מבין למה, כי תראה, כשאתה משלם היום את הריבית, כן? גרעת מהסכום שיש לרשותך. כשאתה משלם את הריבית עוד 20 שנה, הסכום שקיבלת היום אתה יכול להשתמש בו לדברים אחרים. נניח שאתה רוצה לקנות מכונה, אז אתה בא ואתה אומר אני רוצה 200,000 שקלים נגיד לשנה בריבית 10%. אם זה משולם מראש קיבלת רק 180,000 שקל לעומת 200. אם הריבית משולמת בסוף השנה יש לך 200 לעבוד ועוד הריבית, הבנת? אז זה שונה, הערך העתידי והערך הנוכחי שונים. אז בקיצור, יש הבדל. הוא משמעותי אפילו ככל שהריבית גבוהה. עכשיו שימו לב, אני עשיתי כאן תרגיל ריבית נקובה של 14% לשנה. אז אם זה ריבית נקובה ל-14% שנה, כמה זה לשנתיים? מה? לא. בריבית הריבית. נכון? 1.14 בחזקת 2, זה הריבית לשנתיים. נכון? אם הריבית הנקובה לשנה היא 14%, לשנתיים היא לא 28% אלא בריבית הריבית 1.14 בחזקת 2. בסדר? אם היא נקובה אבל זה כפול 2, לא? מה? אם היא נקובה. כן, היא נקובה אבל נקובה לשנה. עכשיו תהפוך אותה לשנתיים. זה לא שהריבית נקובה לשנתיים. הריבית נקובה לשנה אחת. אוקיי? אז ככה. אז ריבית לשנתיים, חישוב, מחשב. מה זה? הכל לא כותב. מחשב. אדום זה לא טוב לכם, אה? מחשב ריבית לשנתיים. זה 1.14 בחזקת 2 פחות 1 כפול 100. זו הריבית למעשה בחישוב של ריבית דריבית. אז כמה זה יוצא? זה יוצא 29.96%. אז עכשיו יש לנו ככה. 0 שנתיים. אני מקבל פה 200,000 שקלים.
משלם ריבית מראש, כמה? אז 20 לשנתיים, 29.96%, זה יוצא 0.2996 כפול 200, זה יורד ממני, כי שילמתי מראש, כמה נשאר לי? נשאר לי 200,000 פחות נקודה 2996 כפול 200,000, יוצא 140, 0.80. זה מה אני מקבל ביד. כמה אני מחזיר? עוד שנתיים, אני מחזיר 200. מה עוד? 1250. יפה, ועוד 1250, אז כמה אני מחזיר בסך הכל? 21,250. אבל הסכום שאני משלם על הריבית, אם אני משלם מראש או שאני משלם אחרי זה אותו סכום, נכון? לא, זה מה שהוא אמר עכשיו. לא. לא? אז אתה משלם פחות אם אתה משלם לפני? אם אני משלם מראש, אני משלם יותר במונחים. יותר? למה? כי קיבלתי פחות. נכון? תסתכלי, לשלם, לקבל 140 או לקבל 200 ולהחזיר 296, 690. זה לא אותו דבר. אוקיי? כי 140 ל-201, 250, אז עדיף לעומת... לשלם לא, כאילו, כי מה? עדיף תמיד, נכון, לשלם מראש זה עוד עונש, אוקיי? זה כאילו יצא לך יותר, ריבית אפקטיבית יצא יותר, אנחנו תכף יכולים לעשות את החישוב לפני או אחרי. אז מה יוצא לנו פה? עכשיו אתה עושה את החלוקה שלהם? נכון, סוף תקופה חלקי תחילת תקופה פחות 1 כפול 100, 201, 250, נחלק ל-140, 0.80, פחות 1 כפול 100, אני מקבל את הריבית האפקטיבית למה? לשנתיים. 201, 250, לחלק 140, 0.80, יוצא 1.43.67%. זה לשנתיים, איך הופכים את זה לחצי שנה? לשנה. לשנה, לחצי תקופה. לא? שעות. מה? ריבית ושתיים? לעשות 12 חלקי 24 כזה? אז אותו דבר, נכון. 12 חלקי 24 זה חצי. חזקת חצי. אוקיי? אז זה 1.4367 בחזקת חצי. פחות 1 כפול 100, ניתן לי את זה במונחים של שנה. אוקיי? אז זה יוצא 19.8%. עכשיו שימו לב, באיזה שעה ריבית קיבלנו את ההלוואה? 14, כי אנחנו בפועל משלמים 19, כי למה? כי הקדמנו את תשלומי הריבית. אז זה הרעיון של איך לעשות את החישובים. עכשיו, כל הרעיון הזה זה חישובי כדאיות. שעושים פרויקט, אתה מקבל כסף, אז אתה מקבל, עושה תוכנית של מה שנקרא התחדשות עירונית, ואז יש לך ההתחדשות העירונית, תמ"א 38, 4 שנים. אז עכשיו, כשאתה שם את זה על האקסל, בלוחות הזמנים, אתה רואה שאם אתה מקבל את הכל היום, יכול להיות שהפרויקט רווחי, אבל אם תקבל את הכל ב4 תשלומים, יכול להיות שזה לא רווחי. למה? אם הריבית 10%, אכל לך מתוך הרווחים, כמעט את הכל 30% או 40%. אז זה הרעיון. הבנו? לשנה ריבית נמוכה יותר כי משלמים מראש, כי הקדמנו את התשלום. לשנה. זה הרבה יותר יקר. אבל את 19.8. לעומת מה? זה שנתיים. שימי לב, זה 19 לשנה. כמה היה לשנה ריבית? 14. אז תמיד יותר יקר תשלום מראש. טוב. חזקת חצי כי זה פשוט שנה מתוך שנתיים. נכון מאוד, כי זה שנה מתוך שנתיים.